כתוב בהגדה של פסח, ברוך המקום ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל. כנגד ארבעה בנים דיברה התורה, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. מסבירים הצדיקים, מסבירים מה זה ארבעת בנים, הכוונה זה ארבע בחינות שיש בעם ישראל, חכם, רשע, תם ושאינו יודע לשאול. וזה בעצם למעשה דברים שקיימים בתוכנו. שואל רבנו אריה הקדוש, לכאורה הרי יש פה איזשהו דירוג מהבן המעולה יותר, המשובח יותר, עד לפחות. הוא שואל רבנו אריה הקדוש, מדוע בעל ההגדה סידר את ההגדה באופן כזה שהרשע כתוב סמוך לחכם? לכאורה הרשע היה צריך להיות בסוף, החכם זה הטוב ביותר, הרשע זה הכי פחות טוב, הרשע היה צריך להיות בסוף. שואל רבנו אריה הקדוש, מדוע בעל ההגדה הסמיך את הרשע לחכם? ואומר, אומר רבנו אריה הקדוש, שרמז גדול רמז לנו בעל ההגדה, שהרשע שהוא רחוק מהקדוש ברוך הוא, מה תקנתו? תהיה סמוך לחכם. מי זה החכם? החכם זה הצדיק, צדיק האמת שעוסק בתיקון נשמות ישראל. כאשר אנחנו רואים שמתגבר עלינו בחינת הרשע, הארבעה בנים גם נמצאים בתוכנו, יש תקופות שאנחנו חכמים, יש תקופות שאנחנו רשעים, לפעמים אנחנו לא יודעים כלום, לא יודעים אפילו מה לשאול, לפעמים אנחנו תמים, כל הארבע בחינות קיימים בתוכנו. אומר רבנו הרי הקדוש, כאשר אדם רואה שבחינת הרע מתגבר בתוכנו, מידות לא טובות, אהבות, כל הניסיונות של העולם הזה מתגברות בתוכנו ואנחנו לא מצליחים לעמוד בזה, אז זה בחינת היצר הרע שמתגבר בתוכנו. מה העצה ומה התקנה? מיד להסמיך את עצמנו לחכם, מיד להגיד, הריני מקשר את עצמי לכל הצדיקים האמיתיים, לקחת איזה ספר של הצדיק, ואם יש איזה חבר, לדבר עם החבר מענייני הצדיק. ומיד כשאדם מתגבר עליו היצר הרע והוא מתחבר ומתקשר עם הצדיק, או על ידי שהוא מדליק נר לצדיק, או על ידי שהוא אומר, הריני מקשר את עצמי, או שעושה שיחת חברים מהצדיק או מהתורה של הצדיק, מיד מאיר מנשמת הצדיק אור אלינו ומוצא אותנו מבחינת הרשע.